מה נשמע, ניב? מה העניינים? אחלה. מי זה אצלך ביד? המאמן שלך? כן, המאמן הפרטי שלי. כמה פעמים אמרתם, גם אם ישלמו לי, אני לא קם מהקורסה ומתחיל לרוץ. אני מקליד עכשיו את הנתונים של האימון שלי באפליקציה. בעצם ככה אני צובר מטבעות באפליקציה. אחרי ששום דבר אחר לא הקים אותנו למסלול הריצה, האם הייתם עושים ספורט תמורת כסף? עד עכשיו יש לי 14,054 נקודות, ובשביל להגיע לצמיד כושר חכם, שזה מה שאני מכוון אליו, אני צריך להגיע לאזור ה-18,000 נקודות. הכירו את האקטיב. יישומון חדש של כללית, אקטיב, מנסה לתגמל אותנו במתנות אמיתיות. לא ממש משלמים כסף כדי לעשות ספורט, אלא מעניקים כסף כתמריץ, בצורת מתנות. כאן לראשונה קופת חולים, הוא לוקח את המטופל יד ביד ואומר, זה חשוב לי לעזור לך להוציא אותך מהבית, לעשות פעילות גופנית. אז משהו מיוחד באפליקציה שאנחנו משתמשים או מסתכלים על כל מיני מדדים, לדוגמה, אפשר לדבר החל מכמה מים אני צריך לשתות במהלך היום, דרך כמה שעות שינה אני צריך לשתות, וכשאני אומר אני מתכוון לעובדה שהמערכת היא מאוד מאוד פרסונלית. חברת סטארט-אפ מראשון לציון, יוביטל בריאות, פיתחה את האפליקציה לזכר שני לוחמים, חברים של אלון זילברברג, שנהרגו בפעילות מבצעית. החברה נקראת לזכרם של יובל דגן וטל יפרח, זיכרונה לברכה, שנפלו בצוק איתן בקיץ 2014. ספירת צעדים, פעילויות ספורט, שתיית מים ועוד. את המערכת יודעת על בסיס שאלון שאתה ואני ממלאים בכניסה, להתאים את עצמה אלינו, ובהמשך על ידי למידה של השימוש, לתת לנו המלצות ספציפיות לצריכת מים לדוגמה, מדידת שעות שינה, פעילות גופנית, שינוי של דופק שלי אפילו, במטרה לייצר משהו שהוא מאוד מאוד מותאם לכל אחד ואחת מאיתנו, מהאוכלוסייה הכללית. עד עכשיו שתיתי היום 3 כוסות מים. אם אתה מגיע ל-15, זה מוסיף לך עוד נקודות. כבר שבועיים שאמילי משתמשת ביישומון, בינתיים התמריץ מוכיח את עצמו. הרבה פעמים אתה אומר לעצמך שעדיף לשבת ולראות טלוויזיה, שאין לך כוח, שבשביל מה אתה צריך את זה. ועם האפליקציה יש איזשהו תמריץ שזה מוסיף לזה. כמה נקודות יש לך פה? 5,800. אני חושב שמה שאני הכי אוהב באפליקציה זה באמת הנושא של איך אנחנו מצליחים להנגיש, לעשות טוב. בסופו של דבר אנחנו יודעים לבוא אליך ולבוא אליי ולספק לנו באמת דרך אמיתית לחיות חיים בריאים יותר, לשפר את איכות החיים. יוביטל בריאות גם פיתחה אפליקציה בעבור ההסתדרות הכללית שהחליטה לעודד את חבריה לרוץ, להתאמן ולשתות מים, לא רק כוס תה. יש לנו כבר 210,000 משתמשים פעילים שנכנסים יום יום לאפליקציה ומשפרים את אורחות החיים שלהם. אנחנו מקבלים פידבקים מצוינים, אנשים שהורידו במשקל, שהתחילו לעשות ספורט, ששיפרו את מדדי הבריאות שלהם. אז כך שאנשים מאוד מפרגנים לאפליקציה ומשתמשים בה. דווקא בא בתקופה הזאת, שאנחנו בבית, שאין לנו מכוני כושר, שאנחנו סביב השולחן ואוכלים וקצת עולים במשקל, בדיוק עכשיו האפליקציה הזאת באה לתת מענה ולהגיד בוא תצא מהבית ותעשה, תקבל פרס. תקבל פרס ולא יהיה לך מחלות בעתיד. צריך לקחת בחשבון שגם הקורונה טרפה את הקלפים, אנשים מחפשים לעשות ספורט, לצאת מהבית, וספורט יחידני הוא בהחלט משהו שהאפליקציה מתגמלת ומעודדת לגביו. אז אפילו התירוץ האחרון נלקח מאיתנו, חובבי הקורסה הממוצעים. ואם משלמים לנו, מה, לא ניקח?